טוב, אנחנו חוזרים להתקדם לשער ט', בשער ט' אנחנו מתקדמים. הסברנו שיש לנו שלושה חלוקות באותיות. יש אותיות אמש, שבהם נברא העולם. אמש זה המחשבה, הראש, הפנימיות. שלושה אותיות ראשונות שהן כנגד אוויר, אש ומים. כן? אוויר זה א', מים זה מם כמובן, ושין זה אש, כן? א' כלולה בשין, דיברנו על זה. עכשיו יש לנו שלושה אותיות ראשוניות. מהם יוצאים מהצירופים, כיוון שטבע בת שלושה בתים בונה שישה בתים, טבע שלושה אבנים בונים שישה בתים, כמו שראינו בספר יצירה. אז הם בונים שישה ימים, ויום השביעי הוא נכלל ביום השישי, כי הוא קדוש, כי הוא מעין עולם הבא וכו'. אז לכן הם יוצרים את האותיות שנקראות בגד כפורת. ובגד כפורת הם כנגד שני האוזניים, שני העיניים, שני החותמים, החורים שבחותם, והפה. זה שבעה שערים הפנימיים שהם בפנים, בבחינת פנים. ואחריהם, מה שנשאר לנו, אם יש לנו שלוש, ועוד שבע, זה יוצא עשר, נשאר לנו מהכבבית, התוון עוד 12 אותיות שהם כנגד הגוף. הם כנגד איברי הגוף, והם כנגד 12 חודשים, וכמובן כנגד גם 12 שבטים שמושלים בכל מזל, כן? לכן בני יעקב הם תחת המזל, בני ישראל רק הצדיקים הם מעל המזל, אבל בני יעקב הם תחת המזל. ואז נשארו לנו ה-12 אותיות הפשוטות שהם מ-ה' עד י', כן? ה' ו' ז' ח' ט' י', ועוד שישה, שהם כנגד שישה חודשי הקיץ, כן? ואחרי זה יש לנו את חודשי החורף, כן? למה הם שינו את חודשי הקיץ? כי למעשה ניסן, מניסן מתחיל השנה המקראית. עכשיו, ויש לנו עוד שישה אותיות שהם גם כן בבחינת השישה חודשי החורף, שהם 26 שבועות, אמרנו יש 52 שבועות בשנה, שהם לנסה צק, כן? או לנסה צוק. הלנסה צוק הזה זה השישה חודשים האחרים, והם כנגד שוב פעם אותם שישה חודשים של החורף, של תשרי, חשוון, כסלו, טבת, שבט, אדר, והם כנגד האיברים הפנימיים, שזה קורקבן, קבע, יד ימין, יד שמאל, רגל ימין, רגל שמאל, כן? וכמו שראינו גם כן, יש עוד בשישה חודשים הראשונים, אז ניסנו כנגד הכבד, המרה זה יר, המסס זה סיוון, התחול זה תמוז, אב זה חולית, שזה נקרא קוליה, קולית ימין וקולית שמאל, אלה האיברים שהם כנגד י"ב הפשוטות. למה פשוטות? כי אין בהם הרכב. אמרנו שהכפולות, כיוון שיש לנו ב' וב', לכן ב' וב' היא כנגד חיים ומוות. וראינו למשל, סתם דוגמה, ניקח כף וחף, אז הכף היא כנגד זרע, והחף היא כנגד שממה. וכן אז זה הדרך. עכשיו, יפה, זה עד כאן ביארנו באופן כללי. מה שחשוב לדעת שהשיטה הזאת היא לא ככל השיטות. זאת אומרת, מי שיבדוק בפירוש ספר יצירה למערם ברוטיל, שיבדוק בספר פירוש ספר יצירה לרבי יוסף אשכנזי, הנקרא מכוני רבי יוסף הארוך, ובדפוסים קוראים לו הרעבד, ובאמת אינו הרעבד, כן? אלא החכם קדמון. גם רבנו ארי כותב את זה, שפירוש הרעבד על ספר יצירה הוא פירוש נכון, עמוק ואמיתי. ואנחנו יודעים שזה לרבי יוסף אנגליקו, רבי יוסף אשכנזי, וזה פירוש מאוד מאוד חשוב, שהוא למעשה הוא גילה את הסוד של הלב נתיבות למעשה. אבל צריך לדעת שהשיטה שלו שונה מהשיטה הזאת. באופן כללי השיטה של הרב צייח היא יושבת על שיטת בעל הרוקח, רבי לזר מברמיזה. רבי לזר מברמיזה, אפילו שהוא עצמו הוא מאגד כמה שיטות, אבל השיטה שלו יושבת על השיטה של רבי אלעזר מברמיזה. במקרה הזה, בנידון הזה, היא באמת גם מתאימה לרב סעדיה גאון. כן, רב סעדיה גאון בפירושו על ספר יצירה, לפי הגרסאות שלו, אבל באמת, הגרסה התואמת ביותר זה של רבי אלעזר מברמיזה, כן? ויש פה כמה שיטות. איך יש כמה שיטות? מה זה יש כמה? יש אנשים היום בדור הזה שהם לא יכולים לחיות עם זה שיש כמה דרכים בעבודת השם. יש דרכים שונות ומשונות, זה הולך בדרך כזאת וזה הולך בדרך אחרת. הם מה שנקרא אנשי השיטה, הם חייבים להיות מקובעים ומרובעים. מה שיוצא טיפה מחוץ לקופסה, הם כבר מגנים את זה בכל מיני שמות גנאי ולא יכולים להכיל את זה. אבל האמת זו הדרך, כאילו
הרבה אנשים חושבים כל מיני מחשבות. יש איזה אחד כתב קונטוס מזוויע על המערכו, שהמערכו כאילו שינה מקבלת הקדמונים, ובעצם בכלל הארי לא אמר לו את מה שהוא אמר לו, כל מיני אבלים ושטויות. ולמעשה הדברים האלה הם שחר, כי יש הרבה מחלוקות גם בין הגרא לארי. הגרא חלק על הארי לא רק בסדרי התיקונים, תיקוני הדגנה, אלא הוא חלק עליו גם כן בבגד כפורת, בחילוקים האלה, בפירושו על ספר יצירה. הגרא חלק על הארי בכמה דברים. אבל זה לא ממש חלק, זה לא נקרא חלק, זה נקרא שכל אחד ראה בחינה אחרת. אפילו שראו את אותו דבר, כל אחד ראה חיזיון אחר. האם פעם חשבנו להגיד, אני אומר את זה, זה דברים כלליים, זה לא קשור כל כך ל... אבל זה כן קשור, זה היסוד של הכל. אני אומר דברים, האם פעם מישהו עלה על דעתו לומר שיחזקאל הנביא חלק על ישעיה הנביא? לא, זה ניבא בסגנון אחד, זה ניבא בסגנון אחר, זה לא קשור. הפוך, זה שני דרכים. הגמרא במגילה אומרת שבמעשה של תלמי המלך, שהכניס תלמי המלך ו-72 זקנים, כן? 72 זקנים הכניס אותם ורצה שיתרגמו את התורה ליוונית. אז כשתלמי המלך עשה את זה, הגמרא מביאה את זה כאילו ואומרת, 72, תראה איזה נס היה פלא, ש-72 פרשו בדרך אותו דבר. זאת אומרת, מה הפלא שכולם הולכים באותה דרך? זה פלא, זה נס. זה סייעתא דשמיא, שכולם הולכים באותו דרך, כן? זה פלא, זה לא דרך טבע, זה לא דרך שרגילה הייתה צריכה לקרות. ובאמת, שם היה צריך את זה, כי חששו מתלמי המלך, חששו שיהיה הסוניס, אבל באמת דרך התורה להתפרש בכמה אופנים. וכי מישהו יכול לבוא להגיד שהנבואה הזאת היא לא נכונה כי היא סותרת את הנבואה הזאת? תקשיבו, נבואה זה לא משהו שנאמר כביכול דאמירם באלמה. זה דברים שחזקאל הנביא רואה מרכבת אלוקים. הוא רואה 18 מרכיבים במרכבה. ומה? דניאל לא ראה אותם? וזכריה, מלאכי, חבקוק הנביא, לא ראו אותם? ראו דברים אחרים. אז מה זה אומר? שיש סתירה בין הנבואות? אין סתירה בין הנבואות. זה רואה מצד אחד, זה רואה מצד אחר. זה רואה, אם תבוא ותצלם אותי מצד ימין, אתה תראה דברים שמצד שמאל לא רואים. וצד שמאל יראה דברים שמצד ימין לא רואים. אז מה, אחד מהם טעה? לא, יש איזו הרכבה, תמונה כללית, שהיא לכאורה היא הצודקת, ויכול להיות שבתמונה הכללית אנחנו נראה שהכל מסתדר והכל מתיישב. רק אנחנו רואים את העולם, כמו שאומר כל הזמן, אנחנו רואים את העולם מקשית, מחור של קשית, זה מה שאנחנו רואים את העולם. אין לנו את הפתיחות המחשבתית ואת הראייה הרחבה להבין ולהשכיל בסודות התורה באמת. לכן יוצרים מחלוקות. אבל באמת העיקר זה באמת הדבקות. זה עלה מצד ימין של ההר, זה עלה מצד שמאל של ההר, זה ראה את מה שיש בצד ימין. ואמר, לא ייתכן שיש מה שיש, מה שהוא אומר שיהיה בצד שמאל. וכן להפך, אבל זה לא סותר אחד השני. ואנחנו, כן, משתדלים ללמוד הכל, ללמוד את כל דרכי ההשגה שהיה לכל הקדמונים. בפרט הקדמוני הקדמונים. לכן אין לנו מה לפחות מזה, כי גם בזוהר היו שתי דעות, גם בעניינים של הזוהר עצמו. היה מחלוקות, היה בזוהר עצמו, הוא מובא כמה פעמים, זה אמר שזה ספירה כזאת, זה אמר שלא, מה פתאום, זה לא ספירה כזאת. וגם בספר יצירה יש כמה גרסאות, יש כמה פירושים, כמה פרשנויות. אין אמת אחת, האמת היא אחת, אבל האמת היא מתאחדת, כן? ואנחנו לא תמיד מבינים איך. עכשיו הראש הזה גם כן לא כל אחד יכול להבין אותו, לא כל אחד זוכה להבין אותו, לא כל אחד עם ראש פתוח, כן? ואנשים כל הזמן, למשל, אנשים רואים שיעורים שלי באינטרנט, ואז הם מתקשרים אליי, מתחילים לדבר איתי. ואז הם מנסים לגייר אותי או לאשלג, או לחבד, או לברסלב, כל אחד, עכשיו אני לא נגד אף אחד, אני לומד את כולם, אני בעד את כולם, אבל יש את הדרך שלי עם ה... לכן אני אומר, הרבה אנשים הם לא יכולים להכיל גם את המציאות הזאת שיש עוד דרכים, יש עוד דרכים להשיג את השם, יש עוד דרכים לעלות אל ההר, דרכים, בפרט שהדרכים הם קדמוניות והן סמוכות. אז מה שחשוב לי פה להדגיש, זה דבר אחד מאוד חשוב, שבאמת הדרך הזאת של הרב צייח היא מאוד יושבת על קבלת אשכנז, והיא יושבת על הדרך של הגאון הקדוש בעל הרוקח, רב אלעזר מברמיזה. מה שחשוב מאוד מאוד לדעת זה שהרוקח בבגד כפורת הוא ממש
ממש כמו שיטת רב סעדיה גאון. אבל שימו לב, בהם יש כולם מסכימים. בבגד כפורת יש לנו פה שני שיטות. יש שלוש שיטות. יש שיטת הראב"ד, כן? ואוצר השם, שבימים הם סוברים כמו למשל הגר"א, ויש שיטת רבנו ארי. רבנו ארי בעץ חיים בשער ח', בשער ה', בפרק ו', גם על לשם שבו והחלמה בביאורים, סובר כמו דעת הארי, כן? ויש שיטת רב סעדיה גאון והרוקח, ויש שיטת החכמוני, שזה עוד שיטה. ויש גם שיטת רבנו ארי במאמר, מאמר קדישין. מה זה מאמר קדישין? זה איזה סוג של מאמר, כתב יד שמצאו אותו. לא ברור האם זה כל כך מארי, אבל בוא נגיד שזה כן מארי. אבל למעשה זה שלוש שיטות, ארבע שיטות שיש, והם סותרים זה לזה. אנחנו חייבים להבין את זה, שהם סותרים זה לזה. למשל, למשל, אמרנו ש... באותיות, למשל. באותיות הם סוברים ששבת, כן? לפי ההגרה ומאמר קדישין לארי, הם סוברים ששבת זה תף, זה לא בית. ולכן הסדר הוא בגד כפורת, יום א' זה בית, יום ב' זה ג', יום ג' זה ד', יום ד' זה ח', יום ה' זה פ', יום ו' זה ר', יום שבת זה תף. אנחנו ראינו שהסדר הוא אחרת, שהסדר הוא גד כפורת ב', כן? שיום א' זה ג', יום ב' זה ד', יום ג' זה ח', כן? וכן זה כפורת ושבת זה ב', כן? זה סתירה אחת למשל בין הארי לבין רב סעדיה גאון ובעל הרוקח, כן? הארי במאמר קדישין, עם המאמר הזה ממנו, וגם הראב"ד ואוצר השם גם כן חולקים בזה. אצלהם אין סדרי ימים. טוב, זה לעניין הימים. אז לעניין הימים, רב סעדיה גאון ובעל הרוקח הם על פי נוסחה ישנה של ספר יצירה. אם אתם זוכרים, יש ספר יצירה עם שישה פירושים הנדפס, ויש בסופו עוד קונטרוס. אז הנוסחה הישנה של ספר יצירה, זה הנוסחה הנמצאת ביד רב סעדיה גאון, והיא הנוסחה שאימץ אותה בעל הרוקח, וזו השיטה למעשה של רבי יוסף בן צייח. עכשיו, כל זה, אז ראינו שיש איזה חילוקים ביניהם, בין הימים, כן, בין זה, אבל בכל זאת, רב צייח ורב סעדיה גאון והרוקח הם בשיטה אחת, כל זה דווקא בבגד כפורת. אבל ב-12 פשוטות כבר מתפצלות עוד יותר השיטות. והשיטה של הרב צייח היא דבקה בגרמיזה, בבעל הרוקח, בפירושו על ספר יצירה. שימו לב, יש שלושה פירושים של הרוקח על ספר יצירה. אני מדבר על הפירוש הנדפס בספרים של בעל הרוקח, השני ספרים הכחולים האלה, אז שמשם אנחנו ראינו שיש יסודות מאוד מאוד גדולים לדבר הזה. אז לכן, זה אחד הדברים שהיה חשוב לי להדגיש. יש גם בסדרי החודשים, סדרי האבנים, כל הדברים האלה, יש לנו... זה. עכשיו, לא רק זה, יש לנו, צריך לדעת שיש לנו כבבית אותיות. כבבית אותיות למעשה הם כבבית צינורות, כבבית צינורות, שמקשרים בין הספירות, בין ספירה לספירה. ולכן, צריך לדעת שיש לנו בזה גם כן כמה שיטות בסדרי הצינורות, אבל צריך לדעת, יש לנו שלוש צינורות שהן ברוחב, כן? מה זה ברוחב? שתי פירושים. או שהן ברוחב, דהיינו, הן לא לאורך,
והן לא אלכסוניות. ויש שיטה שאומרת ברוחב, דהיינו שהן ארוכות. כמו מן הכתר עד התפארת, זה נקרא ברוחב. אפילו שהוא אנכי, אז זה נקרא ברוחב. יש בזה כמה שיטות. אז יש לנו שלוש ברוחב, יש לנו שבעה צינורות שהן מלמעלה למטה, שהן באורך. זאת אומרת, יש לנו שלוש ברוחב, יש לנו שבעה שהן מלמעלה למטה שהן באורך, ויש לנו י"ב אלכסונים. אם אתם זוכרים, עשינו שיעור על האלכסונים בתורתו של בעל אבני זיכרון, הבאנו את שיטת הראב"ד ושיטת הגאונים שם, ורב צמח גאון. אז זהו, אז יש לנו צינורות של שם לאורך, צינורות לרוחב, זה שלושה, צינורות מלמעלה למטה, שהם נקראים לאורך אצלנו, ויש עוד 12 צינורות שהם 12 אלכסונים, שהם 12 נקראים 12 י"ב גבולי אלכסון. יש כאלה אומרים שרק בווק, יש לנו ווק ומלכות, יש לנו 12 צינורות. תסתכלו שם באבני זיכרון, תראו, יש שם ביור שלי עם ציור מאוד מאוד גדול, יש שיעור מאוד ארוך הזה. טוב, זה עוד נושא. מה שחשוב לי להדגיש, לפני שאני נכנס לספר צרור החיים, לבאר לכם כמה דברים שם, אז חשוב להגיד שיש לי יהודי, יש יהודי צדיק גדול מאוד, יהודי ענוותן, שפל ברך ובעל באמת הרבה הרבה תורה, גאון עצום בקבלה וגם בניגלה. אנחנו היום רואים כל מיני רבנים חשובים ורבנים מפורסמים וזה, אבל תדעו לכם, יש כל מיני אברכים כאלה שיושבים באיזה פינה, באיזה בית מדרש, אף אחד לא מכיר אותם. והם קונים את חיי העולם הבא שלהם בשקט, בשקט, בלי שאף אחד ידע, הם עולים ומתעלים ודבקים בהשם. ואם אנחנו חפשים לקבל איזה ברוכה, ללכת לאיזה ציון צדיק, אנשים משלמים כרטיס, $1,000, הלוך וחזור ולינה שם ובקור וכמה ביטול תורה, יש לך אברך שיושב בכולל, פרוש מענייני עולם, יושב עוסק בסוד, לך תקבל ברכה ממנו. פעם היה איזה אחד, איזה רב אחד ליטאי, שבא אליו מישהו, אמר לו, כבוד הרב, אני צריך ברוכה, אני צריך ממך ברכה, יש לי איזה בעיה, יש לי איזה צרה. אמר לו, אתה בא לזה? אמר לו, כבודו, מתפלל היום שחריס במניין? אמר לו, וואו, הרב? הרב הליטאי? כבודו יש לו רוח הקודש? אמר לו, לא רוח הקודש. אמר לו, כבודו לא מתפלל במניין הרבה זמן, נכון? אומר לו, הרב, איך יודע? אומר לו, שחרית אתה לא מתפלל במניין. אומר לו, איך הרב יודע? אמר לו, לא רוח קודש, עשיתי חשבון פשוט. כתוב ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. כן, איפה הברכה מצויה? בברכת כהנים. אתה כבר הרבה זמן מפספס ברכת כהנים, לכן אתה צריך ברכה. אבל אם אתה רוצה, אני יכול לברך אותך. כן, כי כתוב בגמרא, שבגמורה כתוב שברכת חכם זה דבר חשוב. אבל עזוב אותי, תקום למניין, פלל במניין, תשמע ברכת כהנים, תכוון בברכת כהנים, אתה לא צריך ברכה של אף אחד. זה ברכה שהשם יתברך ציווה את הכהנים, יש מאן דאמר שזה דאורייתא. כן, יש מאן דאמר שברכת כהנים זה דאורייתא. אם יש שני כהנים, זה דאורייתא. פתחי תשובה כותב שזה רק אם הם, כמו בזמן בית המקדש, שהיו מברכים בשם המפורש, יש בזה כמה דעות בפוסקים. אבל הלכה למעשה, מה שקורה, זה שבאמת יש ברכה שהיא ברכת השם, כדוש ברוך הוא ציווה את הכהנים לברך. והיא נמצאת בכל יום, לכן מי שרוצה באמת לקבל ברכה, אתה יכול לקבל ברכה ממני, אבל עדיף לך, תפלל במניין, תשמע ברכת כהנים. חוץ מזה שבניין יש לו עוד עניין, יש לו עניין שהוא, שאדם יהיה דעתו מעורבת עם הבריאות. מה פשוט דעתו מעורבת עם הבריאות? כשאדם מתפלל במניין, אז הדעת שלו עם הבריאות. אז מלא הוא מקבל איזון וכיוון בחיים, הוא מקבל ענווה, יש כאלה מהגאווה לא הולכים להתפלל במניין. אז לכן זה חשוב מאוד. אז גם אני אומר, גם פה אנחנו, איך הגענו לזה, איך הגענו לזה. אז בקיצור, כן, יש איזה יהודי, יהודי צדיק, שהוא גאון, הוא חבר שלי, וקוראים לו הרב יעקב פרלון מוטר. יהודי צדיק, הוא לומד בישיבה של הרב מורגנשטיין, כל היום מניח תפילין, צדיק ממש גדול. הוא כתב איזה 20 ספרים, ולא פרסם אותם. דהיינו, לא הדפיס אותם. למה? הוא עני, אין לו כסף, אין לו מה לחיות. אבל הספרים שלו
מדהימים, אין כמוהם בעולם. הספרים שלו ספרים אדירים, מי שמבקש ממנו, אין לו טלפון גם כן. לא שיש לו טלפון כשר, אין לו טלפון בכלל. בן אדם יהודי מנותק, יושב עסק בתירה כל יום, ממש כל היום, הולך חברי צדיקים, יושב לומד תורה. אז בקיצור, מי שירצה דרך אגב להשיג את הספרים שלו, אז זה רק ללכת לבית מדרש של הרב מורגנשטיין, לחפש אותו ולבקש ממנו את הספרים. ולי אין, אל תבקשו ממני, כי לי יש את שלי, וזהו, אין לי תקבצים גם כן. אז היהודי הזה כתב פירוש על ספר יצירה, פירוש נפלא, שהפירוש הזה, הפירוש הזה למעשה, הוא יושב, הוא קרא לו ברית אליהו. כן? ויש פה ברית אליהו, זה פירוש ספר יצירה עם ביור הגרא. אז הוא כתב ביור על ביור הגרא, שנקרא ברית אליהו, קונטרוס חוכמת אליהו, ליקוט עניינים בעבודת השם מדברך, לימוד סודות התורה, כתבי רבנו בנסתרות, אז הוא גם מכניס חסידות, הוא תלמיד של הרב מורגנשטיין, ויש לו קוס, קונטרס השם דורש לציון, קונטרס שורשי השמות בכתבי הגרא, ענייני יישוב ארץ ישראל במשנת רבנו הגרא וליקוטי הגרא. בקיצור, ספר נפלא, הספר העבה הזה נפלא. עכשיו, למה אני התפעלתי ממנו? אספר לכם, אני לא אחד ש... אני רואה משהו טוב, אני מפרגן לאנשים, תפיץ, תגדיל תורה ותאדיר כמה שיותר. הוא עשה עבודה שאף אחד לא עשה. ואני אומר לכם, כמה פעמים בחיי, פעמים בודדות, קיבלתי ספר ליד, ומרוב ההתפעלות של הספר, כן, חיברתי פיוט לכבוד המחבר. אפילו הפיוט הזה, היהודי הזה, כזה מנותק, שקשה להשיג אותו, צריך ללכת להשיג אותו, אז אפילו אף פעם לא סיפרתי לו את זה, כי חיברתי עליו פיוט, מרוב שהתפעלתי מהספר והעבודה הנפלאה שלו. לא רק בקבלה, גם למשל פעם קיבלתי, אפילו כאלה צדיקים שנפטרו, יש פירוש על חושן משפט של רבי יצחק אלחנן ספקטור. קוראים לזה, אני חושב, נחל יצחק. פירוש עיוני גדול, רחב כזה, מפיק, הוא פותח את כל האפיקים. פירוש נפלא. אז פשוט קיבלתי ספר, התחלתי ללמוד בו, ראיתי שהוא נפלא, אז מרוב ההתפעלות לא יכלתי לעצור בעד רוחי, ישבתי, כתבתי עליו פיוט שלם, על הדרך שלו, על דרך העיון שלו, והכל בראשי תיבות. הנה, אראה לכם, אני גם פה כתבתי עליו פיוט, כתבתי את זה אצלי, לא נתתי לו את זה אף פעם, אבל כתבתי עליו פיוט, רבי יעקב פרנותו. אז ממש הספר הזה, למה, מה הייחודיות שלו? הוא לקח את כל השיטות והשווה אותם בכל הפירוש שלו. הוא פשוט השווה את כל השיטות. לקח שיטה, שיטה, יש לו פוקונטרוס שנקרא טבלאות וציורים, אז הוא השווה את כל השיטות. אז באמת אני רציתי לעשות את זה, וראיתי שהוא כבר עשה את העבודה הנפלאה הזאת. עכשיו, הוא לא רק השווה את השיטות בין הגלגל, גלגל השכל ושיבת המזולות וכו' כנגד הספירות, אלא גם הוא השווה שיטת הרמק דרך הגרא, דרך ב' של הגרא בפרק ו', דרך ג' של הגרא בפרק ו', דרך ג' של הגרא בדף חו עמוד ב'. בקיצור, הוא הביא פה את כל השיטות, וגם אחד הדברים המעניינים, שהוא, אני אראה לכם את זה, הוא לקח את, את, ה, את, ה, את סדר הצינורות, כן? יש ברמק, בפרק הצינורות בפרדס, אז יש לו כמה שיטות. אז הוא הביא לא רק כמה שיטות של הרמק, אלא גם תארי. תראו הקונטרוס הזה כמה דפים. הנה, דרך ג' הגרא. דרך ג' הגרא, כמובן בדף חבב. אחרי זה שיטת הרמק. הארי ודרך א' לגרא. הוא משווה את כולם. אחרי זה דרך ב' לגרא. הצעה א' לפי דרך ג' לגרא. אחרי זה הוא כותב לך ציור ת', הצעה ב' לפי דרך הג' לגרא. יש לו פה מלא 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 דרכים איך לצייר את העשר ספירות, כן? איך הצינורות של העשר ספירות, וכמובן, כל צינור, אמרנו, יש לנו שלוש צינורות ברוחב, יש לנו שבע צינורות באורך, ויש לנו 12 צינורות באלכסון, שהם נקראים י' ב' גבולי אלכסון. עכשיו, הם כבי צינורות יוצא, כבי צינורות זה כנגד כבי אותיות, אז עכשיו צריך להשוות את כל האותיות לפי הצינורות. וגם איזה ספירה לאיזה ספירה. עשה פה חשבונות מדהימים, באמת, חשבונות אדירים. דרך אגב, לא רק זה, הוא גם השווה את כל סוגי הרע לשערים. ממש עשה עבודת השם תמימה, עבודה מדהימה ואדירה.
והיה ראוי הספר הזה להיות נתפס, אבל בעוונות, לא זכינו, אני חושב שבזמנו הוא הדפיס, אני שילמתי לו והוא הדפיס לדאג שיהיה לי מודפס, אז קניתי שני כרכים כאלה ממנו, אז זה האיש. אז הוא, אז הוא השווה את המידות פה, הוא לא הביא את השיטה שאנחנו הבאנו, של רבי יוסף הארוך שנמצאת בספר אבני זיכרון, בהגעה שם, כן, נעשרנו איזה שיעור ארוך, על כל פנים מה שיוצא מפה, שיש לנו י"ב פשוטות, שה-י"ב פשוטות הם נקראים אלכסוניות, יפה. אז עד כאן זה היה חשוב להדגיש לכם את הנושא הזה, לספר לכם על הספר הזה, להראות לכם את הספר הזה, ויש עוד הרבה מה להעריך שנלמד את ספר יצירה לעומק. דרך אגב, גם ב, למשל, סתם דוגמה, בדרכי הניקוד של הרל השערים, הרי צורפים את הרל השערים, כל עוד צורפים אותה על פי ניקוד מסוים. אז יש דרכי ניקוד, יש שבע פיתוחי חותם. כן? אז למשל, אם אתה צורף את האלף עם היוד, אתה עושה או יו, או יה, או יה, או יי, או יו. זה שיטת השער הצדק ובעל סולם עלייה, וגם ספר הצירוף המיוחס לרבי אברהם אבולעפיה. אני נוקט בשיטה הזאת. יש שיטת מערכת האלוקות, שזה או, א, א, אי, או. כן? ויש את הרוקח ועמק המלך, שזה או, א, וכו'. יש תיקון י' ח'. יש תיקוני זוהר כמו הגעת הגרה, יש תיקון עין, יש בעל ספר גינת אגוז. אז הנה הוא עושה לך פה טבלה של הקונטרוס של הרל השערים, השינויים שיש בניקודים. מדהים, עבודה פשוט מדהימה מה שהוא עשה פה. באמת ספר מדהים. לא רק זה, הוא הביא את שיטת הרוקח והרעבד. למעשה הוא לא כתב פה, אבל זה לא בדיוק שיטת הרוקח, זה שיטה של לא רבי אליעזר מברמיזה, אלא זו שיטה קדמונית יותר. דיברנו על זה, שיטת בית קלונימוס, שם בסוף פרק ו' במשנה ב', בסוף שם הוא לוקח טיפה מזה שיעור, אבל למעשה הוא השווה את כל הקונטרוס, הוא עושה קונטרוס על השערים, השווה את כל הרל השערים, ראוי מאוד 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 ללמוד את זה, זה ממש מעניין, הביא גם את התולדות יצחק, וממש מי שיסתכל פה עבודה נפלאה. וכמובן, עיקר ההתעמקות שלו הייתה בשיטת הרל השערים, בשיטת הגרא, מה הגרא סובר, כי יש כמה נוסחות בגרא, וכמו מי הגרא מתאים מהקדמונים. טוב, עד כאן היה פרסומת לספר שלו, ושוב, לא נראה לי שהוא מוכר אותו, לא נראה לי שאפילו אפשר להשיג את הספר הזה. טוב. זה למעשה הבאתי לכם קצת טעימה קלה מהדבר הזה, אבל עכשיו אנחנו הולכים לעסוק בספר, דפים, כמה דפים שהדפסתי, שהם עוסקים למעשה במחזורים שיש בזמנים. זאת אומרת, אמרנו שיש לנו שבע ימים שהם כנגד בגד כפורת, כן? או גד כפורת ב', כן? לפי השיטה הזאת. ויש לנו אותיות אמש, ויש לנו כנגד החודשים שהם י"ב פשוטות. שאמרנו, האמש הם קווים רוחביים, צינורות רוחביים, יש לנו צינורות אורקיים שהם בגד כפורת, ויש לנו צינורות שהם אלכסונים, זה י"ב פשוטות. עכשיו, אומר הרב, בצרור החיים, הרב מעריך, פה הוא מעריך, מה שהוא לא כתב לנו, לא באבן השואם ולא בשארית יוסף. יש פה זה נקודה, אני לא מפחד להגיד מה שרשי אמר חמש פעמים. רשי כותב חמש פעמים, יש מלא פסוקים בתורה, רשי לא מפרש. יש חמש פעמים שרשי מפרש איזה פסוק בתורה, והוא כותב, לא יודע. טוב, מה אתה צריך להגיד לא יודע? שב ושקט. לא, כשאני לא יודע, אני צריך להגיד לא יודע. אז אחד הדברים שאני לא כל כך מבין, זה את הנושא הבא. את העניין של התמורות ועניין של הבתים. כן, זה עוד דברים סתומים שלא כך דיברו עליהם, רק הקדמונים קצת דיברו עליהם בעליהם. אבל אנחנו ננסה ללמוד את זה מתוך הספר צרור החיים, שהוא בכתב יד. הנה אנחנו עובדים עליו,
והשם יזכה אותנו להוציא אותו. זהו, כמובן שאנחנו נציין פה את שאר השיטות. אז יש לנו עגולה. קודם כל, הרב מעתיק בפירוש שלו, אני רק אסביר, הסברנו אתמול, אני אסביר עוד פעם. הפירוש צרור החיים למעשה הוא על פי בקשתו של רבי אברהם קסטרו לרב צייך לכתוב לו פירוש על על האגדות השעס, כמו שעשה, כמו לפרש את הפירוש אגדות השעס שעשה רבי טורדוס הלוי אבולעפיה. אז זה היה, הוא ביקש ממנו למעשה לכתוב על רבי טורדוס אבולעפיה, ובאמת הרב צייח כותב לו פירוש, אומר לו, פעמים שאני נוטה מדרכו, יש לי את הדרך שלי. אחד הדברים שאני רוצה פה להראות לכם, שהרב כותב פה, זה שאחרי שהוא מסביר שיש, בעולם תמצא כ"ב דברים, מהם הכ"ב דברים שתמצא, ואז הוא מונה את כל הכ"ב דברים שהם למעשה הדברים האלה, האיברים של האדם. דהיינו, אש, אוויר, מים, שבעה כוכבי לכת וי"ב מזלות, וכן בשנה תמצא כ"ב דברים שהם קיץ, קור, וחום ושבעה ימי בראשית וי"ב חודשים, כן? אז יש כ"ב דברים שהם בעולם, שהם אש, אוויר, מים, שבעה כוכבי לכת וי"ב מזלות. יש בשנה תמצא כ"ב דברים שהם קיץ, קור וחום ושבעה ימי בראשית וי"ב חודשים, כן? וכן בנפש תמצא כ"ב דברים שהם ראש, בטן, גבייה, זה כנגד האמש, שני עיניים, שני אוזניים, שני נקבי אף, והם סוד שבעה שערים אשר לנפש, והפה כמובן, לא כתוב פה הפה, שזה שבעה שערים לנפש, זה כנגד בגד כפורת, ויש י"ב מנהיגים, מה זה י"ב מנהיגים? שהם כבד, מריים, סס, טחול, שני כליות, קורקבן, שני ידיים, שני רגליים, שהם כנגד כמובן י"ב פשוטות, כמו שראינו. והנה את גלגלה קיים להאציל שכל לשאר, וישנה הכל לחפץ המהווה בו, ועותמת מה מתהפכת ליוצר הכל, והוא מה שתקנו אנשי כנסת הגדולה, בחוכמה פותח שערים בתבונה משנה איתים. כן, וביות עוד תף, כך הוא כותב פה בצורה אחרים, וביות עוד תף שהוא סוד הלבנה, שכוח כל אחד מהמזלות, אם בראש, אם באמצעים בסוף, על ידה תפעלו הפעולות ויעשו הכישופים השם הם עסוקים וחייבים עליהם סקילה. והוא כי מחלקים את הכישוף ההוא לכפחת בתים ואומרים כי כשהלבנה בראש תלה ובקרני התלה שהם שלושה כוכבים אצל השמש כך, אז הוא הזמן המתאים לכישוף. אז עכשיו הרב מסביר לנו את כל הסוד הזה, מה הסוד הזה, ואני אצייר לכם פה את את הבתים, את כפחת בתים. הוא מונה פה את כפחת בתים, יש פה כפחת בתים, ואז הוא מונה את י"ב שעות של היום וי"ב שעות של הלילה. כן, י"ב בתים. אני אצייר לכם את זה. אז למעשה יש לנו כפחת בתים, כן, שלמעשה הלבנה בכל יום עוברת דרך בית אחד לפי אותו מזל. זאת אומרת, יש לנו את הבתים הקבועים ואת גלגל המזל שמסתובב בתוך הבתים האלה. עכשיו, כל מזל הוא מתחלק לשלושה דברים. כמו שיש ראש תוך סוף, יש מה שנקרא פנים, שזה כנגד הראש, יש בטן, שזה כנגד התוך, ויש סוף, כן, או זנב, מה שנקרא. אז אומר לך, יש כפחת בתים. ואומרים כי כשהלבנה בראש תלה, אני מקריא מצרור החיים, ובקרני התלה שהם שלושה כוכבים אצל השמש כך, הבית הראשון פני מאדים, והוא בית רח הזה, ועושה תמונת המחלוקת. זאת אומרת, מי שרוצה לעשות מחלוקת, הוא מכוון בבית הזה באותו יום שנכנסת הלבנה בבית הראשון, שהוא פני מאדים, אז זה זמן לעשות את אותה פעולה שהיא עושה את המחלוקת. ואם תהיה בבטן שתלה, כן? שהם כך, זאת אומרת, פני השמש יעשה שם חיבור ואהבה בתמונה היא, ואם תהיה בקימה, ראש, שור,
וסוף תלה, והם חמישה כוכבים כך. הבית השלישי הוא פני נוגה, הוא טוב לממון ואהבה. הבית הרביעי הוא לשני דברים. הוא לפני השור, והוא כוכב אדום, ואימו כוכבים קטנים והם חמישה. ככה פני הכוכב אל תהיה שם, יעשה פירוד ושנאה וכל דבר. הבית החמישי הוא סוף השור וראש התאומים. כן? אנחנו יודעים שמה זה ראש השור וסוף התאומים. סוף השור וראש התאומים, הרי יש לנו 30 ימים בחודש. יש לנו איסור ראשון, יש איסור שני, ויש איסור אחרון של החודש. ככה היו חותמים בשטרות, כמו שמבואר בחושן משפט, בהלכות שטרות. שם סימן סמך זין שמה, אז כתוב שהיו חותמים גם איזה איסור זה לחודש. שאלה אם נכתב האיסור ולא נכתב היום, דיונים בהלכה. למעשה, גם החודש הוא מתחלק לשלושה בחינות, לבחינת פנים, לבחינת מה שנקרא פנים או ראש, יש מה שנקרא חצי המזל, ויש מה שחצי זה כאילו התוך והבטן, זה בחינת בטן, זה אמצע, ויש סוף, כן? אז כל מזל, המחוגה היא זזה. עכשיו, כשהיא זזה, יש את המזלות הקבועים. עכשיו, מה זה המזלות הקבועים למעשה? זה הבתים. דוגמה. תן דוגמה, לא ציירתי את זה פה בפרטות, כי זה צריך לשבת עם מפה ולהראות. אולי נעשה איזה שיעור מסודר על כוכבים ומזלות. צורך העניין, אני אומר דוגמה, כן? יש כפחת בתים, כן? יש לנו כפחת בתים. למשל, יש לך פה, נגיד, יש לך פה, נגיד, פה זה טלי, זה הגלגל, זה הטלי, זה הזנב שלו. כן? בחצי, כאילו, בקו החצי, בסדר? עכשיו, יש לך פה בתים, נגיד, בית האהבה. יש לך כנגדו בית איבה, בית איבה. זה הבגד כפורת, האותיות של בית כפורת. יש לך פה בית ממון, נגיד ממון. יש לך אחים, יש לך מה שנקרא זרע, מי שאין לו זרע. זרע כנגדו יש עם ממון, וכן לזה הדרך. עכשיו, כשלמעשה, המזל מתחיל, המזלות, השנה מתחילה, אז למעשה מתחילים לזוז. כל יום זז בבחינת השעה, כן, כל שעה הוא זז, עד שבמסלול של חודש, כפחת ימים, כתב תשצג למעשה, הוא מסיים את כל הזה. אז כל פעם עובר בתחנה אחרת. דוגמה. אם המקור של ניסן זה פה, כן, פה זה ניסן, כן, פה מתחיל ניסן, זה התחנה מספר 1 של ניסן. שעבר חודש כבר ניסן יהיה פה. אז עכשיו הוא תחת הבית הזה שנמצא פה. עכשיו ניסן כבר פה אחרי חודש, נכון? חזק וברוך, אם הוא פה אחרי חודש, אז אדר, שזה אדר זה מזל, נגיד, זה, אדר זה מזל דגים, אז הבחינה של דגים היא כבר באה בבית הזה. לכן הוא אומר לך שתלה נמצא בבית פלוני, תדע לך זה זמן לאלף בית ג' ופה הוא מונה את כל הכפחת איתים האלה, כל הכפחת בתים שיש לנו. למשל, סתם דוגמה, הבית ה-י"ב הוא סוף אריה וראש בתולה, כוכב לבנה גדולה, פני לבנה, אם שם יעשו צורות אחווה וכל טוב. היוד ג' הוא חצי בתולה לבנה, פני שבתאי, ארבעה כוכבים כך, שם יעשו צורת חיבור וכל טוב אם הוא שם. הבית היוד ד' הוא בסוף בתולה, והוא כוכב אחד אדום, אשר שם יעשו צורה לפלות ואהבה. הבית התווה בו ראש מוזניים, והם כך שלושה כוכבים, פני מאדים שם יעשו צורה למרחוקת ולרע אם תחנה שם וכו'. ככה הוא מונה את הכפחת איתים. עכשיו אומר הרב, זו הנקודה החזקה שאני רוצה לדבר עליה, אז הוא אומר, תדע לך, וכל זה, כי היו המחשבים ההם בקיאים בכינוי שעות היום והלילה ועניינם.
והם אומרים כי שעה הראשונה מיום נקראת לביקס, ובה עושים תפילה, ובה יוכלו לקשור בני אדם, לעשות להם קשירה כמו שעשו למערכו. השנית, השעה השנית, לייסד בה מתפל... ליסד. מה זה ליסד? ליסד זה שם. שם טומאה, שבה מתפללים המלאכים לאדום. שם יעשו צורת אהבה וחיבור וריח לכל בריאה. הגימל נקראת קנקנו, בה מתפללים האוזניות, ובה יעשו תבנית וכל ציפור ודגים. הדלת נקראת צלי גאון, בה הודעת כל הבריאות לשם מטבח, שם יעשו תבנית נחשים ועקרבים. ההי נקראת ציאלק, בה הודעות כל בהמות לשם מטבח, ובה יעשו תבנית כל חי תואר. הוו טיהור, בה יתפלו כוכבים, בה יעשו תבניות להתיר אסורים. השבעה, אותו שם, יוד ארור, בה מתפללים כי שוער המים רעמים, בה יעשו צורה לחבר מלכים. החט, נקראת גבציץ, בה יעשו פירוד וסינה. התת, בושון, בה יקראו הליסטים וכו'. היוד, יוד א', יוד ב', היוד א', יוון, בה שמחה לצדיקים במנוחתן בגן, בה יעשו צורת אהבה וחיבה. היוד ב', אומר, הרב צייח, לא מצאתי בה מאומה. ולעם הסכימו כל החכמים שכל הצורות, כל החכמים של שכל הצורות שנעשות בלילה יותר מהצורות הנעשות ביום, ושמות שעות הלילה הם, עכשיו הוא מביא שמות שעות הלילה, כן? אז עד עכשיו הבאנו את ה-12 שעות של היום, איך הם נקראים בתומה, עכשיו 12 שעות של הלילה. שעה ראשונה מיום ראשון נקראת חוץ, בה מתפללים השדים ואינם מזיקים, אז לשום אדם התשובה מתפללים בה, יעשו צורת שתיקה. הבית נקראת תבחול, בה ישו דגים לאדוניהם, יעשו צורת דגים ועלוקות, וחיה נקראת קרוקדילו, צפרדעים ולא יישאו, יחנו ולא יישאו. הגימל טהור, בה ישירו השמיים והתנים, בה יעשו צורת האש ולא תוכל להדליק, וצורת התנים ושרצים, שלא יזיקו ולקשור פה מדבר רע. וכולי, הוא אומר דלת, זה קוראים לה אלהיד, בה יבואו השדים על המתים, ואם יראה אדם יבעל ותשמר, ובה יעשו צורת זהב וכסף לאהבה וחיבור וצורת נחושת אדם לשנאה ופירוד וכל הקשרים רעים. וכן הוא מסביר פה את כל הי"ב שעות. וכולי, ואלו החשים יש התמונה יעשו ממתכת, ומי שישים לב לפרק שירה יתבהר לו סוד העניין הזה בשלמות. רבנו ארי הפליג מאוד מאוד בסוד השירה. לכן הוא אומר שכל הסוד של הכבדלת שעות האלה, הם נקראים סוד השירה. אומר הרב, והנה כל העניין, כל זה העניין מצאתיו בספר יסוד עולם. הביאו בספר ארמש תלמיד חלטנו המחשף. והוא אמור שרוצה לעשות הזי כישוף יצטרך לדעת שמות השעות והתקופות ושמות הממונים עליהם ושם הדבר שהעניין נעשה בשבילו. וביור העניין שהשעה היא תתבב מעלות ומשהו. כן? שעה זה תתבב מעלות ומשהו. עכשיו יש לנו שס מעלות, כן? והנה ודאי בעלי הכישוף ממש, הם עניין סוד מעשה עבודה זרה, שהם לוקחים מינים הרבה ועושים גוף אחד. לשכון עליו כוחות הרבה במקום אחד. זה הכישוף, היו עושים כן עבודה זרה. ועניין העגל הוכיח אשר אמרו עליו, אל אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. ואמרו חז"ל מלמד שיבוא לאלוהות הרבה. והוא דרך התלסם והכישוף. וחלילה לנו מכל זאת, אנחנו זרע ישראל, גוי אחד לאל עליון, לאל אחד, בניין אחד, כאשר יתבהר כל זה ממעשה המשכן. והנה כבר הודענוך, איך תחילה היו התמורות, ונהיה קודם האצילות התמורות, וכן נהיה בעת יציאת עולם התמורות, וכן נהיה אחר יציאתו,
בזה העניין נעשה בית תוצאות האצילות עולם הספירות. ואם כן, אומר הרב, כל מה שיעשו המחשפים מכחישים פמליה של מעלה, יעשו המאדים בצד הטהרה. לא המאדים, אני חושב זה המאמינים בצד הטהרה. כי גם זה, לעומת זה עשה אלוהים, והוא העניין אשר פטור עליו ומותר בו, כמעשה ספר יצירה, וצירפו לזה השעות והיום והלילה, מתחלקים לצד הטהרה בעניין מאמר חכמים ז"ל בפרק עבודה זרה, כמו שעושה השם יתברך בי"ב שעות היום, אשר הוא מחלק אותם לארבע חלקים, כמוזכר שם, וכן עושה בי"ב שעות הלילה. זאת אומרת, הם יונקים מאיפה? מהתמורות שקדמו לעולם. אבל אנחנו יכולים לנוק מאיפה? מצד האצילות. לכן כל החידוש של הרב צייח, זה שכל הקמאות שאנחנו כותבים, הכל הם מצד הספירות, מצד האצילות, הם לא מצד התאומה. ולכן מותר לנו העשייה בהם. מה שאסרו עלינו את הכישוף ואת העשייה ואת הקבלה מעשית זה רק מצד התאומה. לכן תמצא כנגדם כפחת איתים אשר יהודה לדיתים מהם לטובה ויהודה לדיתים לרע. וכנגדם כפחת בתים ומחנות שזכרנו. זה הכפחת בתים ומחנות. אשר מהם נמשך כוח חוכמת בני קדם. כן? מה זה כוח חוכמת בני קדם? זה מה שנתן לבני הפלגשים. והנה סוד כפחת איתים יהודה לטובה מצד הטהרה, נמשכים מכוח שבע מידות הבניין. למה שבע כפול שתיים? אמרנו בגד כפורת, שבע כפול שתיים זה 14. וכנגדם מוכן לצד חוץ יהודה לתכוחות אחרות מצד התאומה. מכוח שבע התמורות השם נחזים בשבע מידות הבניין. לכן אומר הרב, נמצאו פיזיק כפחת איתים לטובה וכפחת איתים לרעה, וכנגדם תמצא כפחת איתים בשבעת ימי השבוע כיצד. מהבוקר עד חצי היום חם ולח, מחצי היום עד הערב חם ויבש, ומתחילת הלילה עד חצות קר ולח, ומחצות הבוקר, מחצות הדור הבוקר קר ויבש. אז יש לך שבע מינה זמנים ביום, תכפיל אותם בשבע, יוצא לך, יש לך ארבע מיני זמנים ביום, היום מתחלק לארבע, תכפיל אותם בשבע ימים, יוצא לך כפחת איתים. זאת אומרת, לפי המהלך הזה, הסיבוב של הגלגל הוא לא יהיה בכפחת ימים, הוא יהיה בשבוע. כל שבוע מסיים את הגלגל, וכל פעם יש בחינה אחרת שנכנסת בבית אחר, וזה חוכמה בפני עצמה שהיא קשורה יותר לחוכמת הגורלות. למעשה, לכן זה נקרא טלי גלגל ולב. יש שני פירושים למה זה טלי גלגל ולב, אבל למעשה הגלגל זה מה שמתגלגל, יש מה שתלוי, כן? שתלוי שהוא קבוע, ויש את הלב שהוא מסתובב. בסדר, זה פירוש אחד, יש עוד כמה וכמה פירושים. אז אנחנו בזה למעשה סיימנו את שער ט' ונתקדם בסייעתא דשמיא לשער י'. כאשר יהיה השם עמנו, בעזרת השם.